היי חברים, בסרטון הזה אני רוצה לדבר על פעולות הרתחה, למה מומלץ לעשות פעולת הרתחה פעם בחודש לפחות, ואני מדגיש לפחות, כי רוב הלקוחות שאני מגיע אליהם ואני רואה עובש בגומיה וריח של תחב מהמכונה, זה בגלל שהם לא עושים הרתחות על בסיס קבוע. נכון, לא חובה לעשות הרתחות, הם יכולים להישאר ב-30-40, אבל פעם, פעמיים בחודש, לעשות הרתחה אפילו על ריק בלי כביסה, בלי חומרים, בלי חומץ, בלי מלח, בלי שטויות. פשוט להפעיל על כותנה, על הרתחה. מכיוון שהרתחה, פעולת הרתחה, תוכנית שלמה, זה חלק מתהליך החיתוי של המכונה. ברגע שלא עושים הרתחות, המכונה עובדת עם מים, אין מה לעשות, מצטבר עובש, ריח, פטריות בגומיה, ריח של תחב, ממליץ בחום לעשות את זה. אפילו אם זה לא בתחילת דרכה של המכונה, זה מייצר גם משקעים בתוך המכונה. רק פעולות הרתחה מרפרש את המכונה, ולא לשכוח בסוף הפעולה לפתוח טיפת הדלת שהמכונה תתברר. אוקיי? איך אנחנו עושים פעולת הרתחה במכונת כביסה? אני מדגים את זה על מכונת כביסה של בוש, זה מכונות גם שאני מאוד ממליץ עליהן. זה הכל, יש פה כותנה, תוכנית של כותנה, רק בכותנה המכונה מגיעה ל-90 מעלות. זה לא ברירת מחדל, עשו את זה בכוונה כדי לא להפעיל בטעות על הרתחה ולהרוס כביסה. הכותנה מגיעה ב-60 מעלות ובטמפרטורה ניתן לשנות, זה יורד כלפי מטה. זה מים קרים דרך אגב, אם אתם לא מכירים את הסימן הזה, עוד לחיצה אנחנו ב-90. אוקיי? ב-90 מעלות הרתחה אתם מפעילים, סוף הפעולה משאירים את הדלת פתוחה. אפשר לשים מעט אבקה, מעט אבקה. גם להוריד מהירות סחיטה, כי אין כביסה, אז מהירות הסחיטה, נדבר עליהם בסרטון אחר. מהירות סחיטה להוריד אותו למינימום, וזה הכל. טוב, אני אתן לכם דוגמה, נניח לתוכנית שהיא מתחת, תוכנית של סינתטי. הם יכולים לראות שבסינתטי ברירת המחדל הוא 40. אם אני יורד למטה, מתחת לקרים זה 60. לא נותן לי 90 מעלות. 90 מעלות הרתחה מתבצע רק בתוכנית של כותנה. אז חברים, לעשות הרתחות, להשתמש מדי פעם, פעם בכמה חודשים באיזשהו חומר ניקוי מקצועי. אתם יכולים להיכנס מתחת לסרטון, יש חומר שאני מאוד מאוד ממליץ עליו, אז דברו איתי. במידה ואתם רוצים שירות, אתם מוזמנים לראות פה במסך או בתחתית הסרטון, יש קישורים שאתם יכולים להיכנס מתחת, ואוהבים את הסרטונים, תצטרפו לערוץ, תעשו לייק, ואנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים שלנו. יום טוב ולהתראות.